to earn that paycheck. התחלנו והורגים אותי, ייי. אבל פשוט חכה, יש להם כבר 100 נקודות. הילד זה עוד במשחק. תפוצצי אותם. תפוצצי אותם. לא, למה עליי? לא, זה אצלך אמור להיות. תפוצצי אותם, לא אותי. לך. הוא הורג אותי. אוקיי. הוא הולך לצאת משם, תהי מוכנה. בואי איתי, איפה את? הוא פה. הוא בא אליי. בואי, תקחי. לא, את לא צריכה, אני אמרתי לך שאת צריכה להחליף. הוא בא לראות עליך. והרגתי אותו. הילד, תראי איך את מחליפה, את מוציאה את זה. את רואה? את מציעה את העיגול ושמה חדש. יש לו מגן, אל תראי עליו. תבריחי. הרגתי אותו. וזוכרת במזאת משקשקת. איפה הוא? הוא הרג אותי. הוא הרג אותך? אנחנו מובילות כרגע. הוא בא, הוא יורה עלינו. זה לא משנה, הוא בא אלייך. הוא הולך לצאת משם. איפה הוא? הוא פה! יריתי, הרגתי אותו. תהי מוכנה, הוא בא. לא טוב. אני הורגת אותו. הוא הורג אותי. יש, הרגנו אותו. אנחנו ב-800 והוא ב-200. קדימה. הוא בא. הוא הורג אותי. הוא יורה בי. הוא נעלם. הוא הרג אותי. לא טוב. אנחנו ב-400-800. לכי מהר. מהר, הוא מגן, זה לא טוב. זה. הרגתי אותו. אני נשארת פה. הוא יוצא גם משם. They're pushing past you. Fight back. הרגתי אותו אבל. הוא הורג אותי. הרגת אותו? בא. תרגיע אותו? הוא תקף אותי משום מקום. תהי מוכנה. זהו, הרגתי אותו. It's nearly over, and we לא hold all טוב, the הוא כבר cards. ב-500. הוא מתחבא, תהי מוכנה. הוא מתחבא. יא חוצפן אחד. מהר. You're at the front, operative. יש, השמעת Keep it אותו. up. זה היה יפה. אני הולכת לקבל 30 לך את seconds הבטריה. remaining. הוא בא. הרגתי אותו. תהי מוכנה? כן. 10 seconds remaining. 5, הוא 4, מתחבא מאחוריי. our metrics are in danger. Focus. You
it from right under their ניצחנו! noses. Exemplary work, squad. ניצחנו! 1400-600. נכון? אנחנו טובות, איפה את? כל הכבוד, איפה את? איפה את? איפה את? טוב. סליחה.